למה אנחנו מחפשים את האחן? קודם כל הוא מלך הדיונה. מדובר על נחש מאוד ארסי, שזוחל על הצד, יש לו קרניים על הראש, הוא יודע להתחפר בחול ולעשות אמבוש לטרף שלו, כאילו פשוט יצור מדהים, יצור מהמם, כאילו מבט מקרוב הוא פשוט נראה כמו דרקון. איך אנחנו לא נדרוך עליו בטעות? פנס. אוי שיט, אוי שיט. פוצץ לך. הקרב מתחת לנהל. זה היה מדהים, זה היה מדהים, זה היה חלום ילדות. אנחנו נוסעים עכשיו דרומה לכיוון חולות ניצנה. היום אנחנו מצטרפים לגיא חיימוביץ' שהוא מומחה לזוחלים, מה שקרה, כתב את הספר הזה על זוחלים, הוא כתב את זה. המטרה שלנו היום זה למצוא אחן חרטומים, שזה נחש מאוד ארסי עם קרניים שגר בחולות ניצנה, שזה הקצה הכי מערבי של הסהרה. היום למדנו את זה. הכי מזרחי. שנייה לפני שאנחנו מגיעים לחולות ניצנה, ששם העניין המרכזי, גיא אמר שיש פה בורות תשתית של בזק, שיש שם נחשים שנופלים לתוך הבור. זה אתה פה בפורד פיאסטה? שלום. אהלן. עידן. זה תשתית של בזק, כאילו מעבירים שם את הכבלים של בזק. כי היה איזה קטע שהמחירים של המתכת עלו, אז פשוט גנבו את רוב המכסים של הבורות האלה. ואז פשוט נופלים, הם חושבים שזה מחילה, אבל אתה יודע, זה שיפוע שהוא לא טבעי, זה שיפוע שהוא כאילו קיר. פשוט נתקעים שם ומתים. מה, חודשים הוא יכול לתקוע פה? כן, זוחלים יש להם חילוף חומרים נורא איטי. בלי לאכול הוא תקוע? מחכה? מה יש לו לעשות? הופה, הנה בור. נשמע כמו תחביב שבא לי לאמץ. רגע, איך זה התחיל התחביב הזה של זוחלים או נחשים? בגן. כן, בגן. זה כאילו לא המקצוע שלך. לא. הייטק זה המקצוע. תחביב. תחביב. פשוט סקרן אותך, זה הלכת... כל ילד אני חושב שזה מסקרן אותו בעלי חיים. אתה תנסה לתפוס ארנבת ברגל, אתה לא ממש תצליח. צבעים וארנבות ולא יודע מה שזה לא יהיה. ולא בעלי חיים שאתה יכול לבוא איתם במגע. נראה לי שכולם חושבים הפוך. אם ארנבות רוצים לגעת... רוצים לגעת? לא, אבל אני מדבר על טבע. הבעלי חיים שכן הצלחתי להגיע איתם למגע, זה היה בדרך כלל זוחלים, עקרבים, עכבישים, כל מיני כאלה שפשוט יכולתי לתפוס בתור ילד קטן, תפסתי אותם בידיים. לא פחדת? אתה ילד קטן וטיפש, ואתה לא באמת חושב הרבה. ראינו שגם היום לא היססת לקפוץ לבור... נכנס? לא רואה בעיניים. האם עכשיו יש שם מעצה, מה אתה עושה? תופס אותו. לול. כן, אבל שם אני פחות או יותר יודע מה מצפה לי, גם אני הרבה יותר מנוסה, אני יודע מה... פה יש פה קרב? פחות או יותר איך להתמודד עם הסיטואציה. 2 עקרבים. אתה אומר בכל מקרה לצופים לא לנסות את זה. 3 עקרבים. לא. 4 עקרבים. איך אתה מוציא אותם? כוס. הכוס הזאת היא לא השיא של הבטיחות פה. Live! What? I'm alive again? That's nice. I'm going! אתה דמיינת תהליך כזה כשאמרת מומחה, זוחלים, בחור מומחה. אתה חשבת שיהיו לו כלים מיוחדים? כוס. תדבב אותה? Oh, shade, finally. מי שלא יודע, עדיף שלא ינסה, בטח לא בור שאין לו מושג מה הולך לקרות שם, שמלא בזבל הוא באוויר בעצם. הוא לא נוגע ברצפה. הופה. לא מאמין. פשוט תופס אותו. אחי, הוא פשוט תופס אותו. מישהו רוצה לקחת אותו? ליד הראש שלך על הפנים. כן, הוא נושך. הוא עצבני. אני אומרת לקחת אותו. באנו לצלם. הוא ארסי? הוא לא ארסי, הוא נשכני אבל. אתה נכנסת כי יש לך צפה, זה מפחיד. מכיר אותם, אז אין שום סיבה לפחד. אנחנו מפחדים כי אנחנו פשוט לא יודעים. זה נטו ידע. אני מבטיח לכם שבסיום של הטיול הזה, אתם תסתכלו על נחשים בצורה אחרת לגמרי, והפחד שלכם פשוט ייעלם. יתחלף בסקרנות. אין ספק בכלל. גן לא רואה. רק סליחה, לא יקרה כלום. הלו, מיסטר סנייק. הוא מתפדל. ככה. כל הכבוד. כל הכבוד לך. החלטתי, אני לוקח. כל הכבוד. הקיש אותך נחש? לא הקיש אותי נחש ארסי, נשכו אותי המון נחשים לא ארסיים. איך? כי עם הלא ארסיים אתה פחות נזהר? עם הלא ארסיים אני לא נזהר בכלל. היי, נשך אותך. נשך לי קצת, הוא קצת עצבני, הוא לא מבין שעשינו לו טובה. אני יודע שזה טיפה כואב, אבל זה חלק מהעניין וחלק מהחוויה. זה נקרא מטבעון, משפחת הזעמנים, נחש לא ארסי. נשיכה לא מסוכנת, אין מה לזה, זה קצת לא נעים, אבל... רוצה לעבור לצבע? יש לו שיניים חדות? השיניים שלהם מאוד חדות. זה יוריד לי דם, כאילו נשיכה ממנו אין ספק בכלל. טעם כאילו מלחיץ למי שלא מכיר. איך מזהים אותו מי שעכשיו... אז הוא נקרא מטבעון... טוב, רגע. הוא נקרא מטבעון בגלל המטבעות שיש לו, אגב, אם אתם יכולים לראות ממש צורות של מטבעות. מופרדים אחד מהשני בצורה ברורה. פרט בוגר, יש לו כמה שנים אני מאמין. בעצם הצלת אותו עכשיו. כן, זה לא ספק, הוא היה פשוט מת שם בבור מרעב. או שגם אם הוא לא היה מת, הוא פשוט היה יוצא מהסיסטם. הוא כאילו לא היה מזדווג, הוא לא היה מאמין צאצאים, הוא כאילו היה הולך לאיבוד מבחינה אבולוציונית. הוא מתפתל, הוא עושה קשר סביב עצמו. קצת רזה כבר, רואים קצת את האור שלו, תראו פה את האור טיפה כזה
תלוי ממנו, הוא צריך לאכול עדיין במצב טוב, כאילו הוא יכול להסתדר בטבע. אם יש נחש שלא יכול להסתדר בטבע, אתה לוקח אותו? כן, אנחנו לוקחים אותם לבית חולים לחיות. אפשר לשים אותו בצלי, ואז הוא טיפה יירגע. יש פעמים שפשוט נותנים לך נחש, ואתה צריך לקחת את הנחש. אין מה לעשות, אתה צריך לקחת את הנחש. היה לו מרקם קצת כזה חלקלק. סנייק סנייק. נראים כמו איזה חבורה. אתה בא לחפש נחשים? שים לנו מוזיקה. מזגן. תראה איך נראה העין של הנחש מקרוב. אחי, זה מטורף. מה שהצלחנו עכשיו זה לא ארסי. הרגשת בסדר לתת לי נחש. כן. זה לא הייתי נותן לך נחש ארסי, אבל שבחיים לא יחזיק נחש בטבע. החזקתי בכיתה ג'. כן, נחש מחמד זה כן, עולם אחר. היה גדול, זה יפף לי את הראש. נמאס לנו מהבורות, גיא כבר מחוזה במספיק זבל, אז נמשיך עכשיו לחולות ניצנה. רגע, אז למה אנחנו פה דווקא לחולות ניצנה? חולות ניצנה. אז קודם כל כי זה בית גידול באמת סופר מעניין, כי הוא בכניסה של הסהרה לישראל. החולות האלה שאנחנו רואים פה זה בעצם חולות שנכנסים אלינו ממדבר סהרה, וגם הבעלי חיים שנמצאים פה זה בעלי חיים שמגיעים, שנפוצים בכל הסהרה, חנים. היה לי גם ארץ מעבר כזה, לא על הכל. בדיוק, זה חיבור של אפריקה, אירופה, אסיה. נהיה פה קצת חולמי. מתחיל לאט החול. ישראל היא די מקה של זוחלים. זאת אומרת, יש לך פה נחשים שחיים בשלג, צמוד לשלג בחרמון, באילת, חום של כמעט 50 מעלות בקיץ. כל המדינה אתה חוצה ב7 שעות. יש פה 100 מיני זוחלים שונים. ב7 שעות נסיעה זה המון. unheard of כמעט. כמו שיש מגוון מנופים, יש גם מגוון בזוחלים. כל החיות. זה מקביל. כאילו כל בית גידול מאכלס בעלי חיים אחרים לגמרי. באמצע המדבר. מגניב מאוד. מגניב? מדבר, איפה כלום. מדבר עם חולות, זה לא מדבר עם חול, זה לא רגיל. תמיד רציתי לבוא לפה, ואף פעם לא היה תירוץ להגיע לכאן. עכשיו יש תירוץ, מגניב, יש. החנים, דיונות, זה מטורף. דבר שני, הוא מאפשר לעשות משהו שאי אפשר לעשות בכמעט שום מקום אחר בארץ, שזה בעצם לחפש, להסתכל על עקבות, לעקוב אחריהם ולמצוא את הבעל חיים. בזכות החול. כן, אז זה סוג של אתגר הרבה יותר מעניין. זאת אומרת, להפוך רבנים וכל מיני כאלה דברים, זה דברים שאני כבר לא עושה כמעט היום. זה יותר פוגע בטבע ואני מעדיף שלא לעשות את ההפרעה הזאת לבתי גידול. אז אני בעצם מעדיף פשוט ללכת בסביבה הטבעית. זה הדרך הכי כיפית, כי אתה פשוט פוגש את הבעלי חיים פעילים, אתה קורא את העקבות, אתה יודע מה אתה הולך לפגוש, אתה מצפה כבר, אתה הולך על העקבה ואתה מתרגש לקראת מה שאתה הולך למצוא. איזה חיות יכול להיות שנראה עכשיו? יש פה כל מיני לטאות ונחשים שהם פעילי יום, אפשר לראות צבעים. חי פה צבי? עכשיו אנחנו נלך בעצם על השיא גובה של הדיונה, שזה האזור הכי טוב. קדימה לתוך המדבר. מקום שומם אבל מרשים. יש כל מיני לטאות מגניבות, חומץ רפואי, שבאנגלית הוא נקרא סנדפיש. כאילו סנדפיש הוא נקרא כי הוא פשוט אותו, הוא ממש שוחה מתחת לחול. זה נחושית חולות. פה היא זחלה מתחת לחול, ואז היא לפעמים יוצאת, ויותר מחצי מהזמן שלה היא נמצאת מתחת לחול. תסתכל פה, אתה רואה הכל חלק? תסתכל בצד הזה של השיח. אז פה נשאר מלא עקבות, אבל כמו שאתה רואה, העקבה הזאת הולכת, ובשנייה שהיא מגיעה לפה, נעלמת, גם זאת. כל העניין הזה של העקבות הוא סופר מעניין. העקבות פה מספרות סיפור. אתה רואה בעצם מה קרה, אתה רואה עקבה של נחש, אתה רואה שהוא פוגש בחיה אחרת, אתה רואה שקרתה איזו אינטראקציה ביניהם. יש ממש מספרות סיפור, אבל זה כמו סטורי באינסטגרם בעצם, כי אחרי 24 שעות הוא נמחק. אהבת? יש את הרוח שאנחנו רואים עכשיו של הרוח בין רביים, שהיא בעצם מוחקת את כל העקבות שהיו אתמול, והעקבות החדשות שנראה בלילה זה העקבות שאנחנו יודעים שהן טריות, ועכשיו הבעל חיים רק סיים לצייר אותם על החול, ואפשר ללכת עליהם. זאת אומרת, אפשר ללמוד איך לזאת סוג בעל חיים, את הכיוון שהוא הלך אליו, ולמצוא אותו בסוף. אני חייב להגיד שאתה עושה לנו ממש בילדאפ שאנחנו חייבים למצוא משהו, אין מצב שנמצא. נמצא. כן, אם לא נמצא כלום זה יהיה... אין סיכוי שלא, אין סיכוי. פה היה כאן. ממש כאן. כאן הוא היה במערב. פה חור. יכול להיות שהוא נכנס חזרה לזה. אני רוצה להבין אם הוא יתחפר פה איפשהו. אתה לא מפחד, אם הוא יתחפר, הם חופר בחול. הוא הגיע במטרה אחת, לצלם את התמונה מהכי קרוב שהוא יכול. מה התמונה הכי טובה שאתה מדמיין די? נחש, מסולסל, הראש רק יוצא, צמצם 2.8 רק על העיניים, נמצא בשליש, יש טשטוש של הרקע, ואז זה פשוט מפוצץ לך את המוח! אז עכשיו אנחנו מחכים בעצם ללילה. מחכים שירד הלילה, אבל יש מלא חיות שעכשיו זה השאיר הפעילות שלהם. אז אותם אנחנו מחפשים. וואו, חלקה מגניבה, פשוט צולל לתוך החול. זה בדיוק הבעלי חיים שהם מותאמים לפה והם עובדים רק בחולות, כאילו, זה משהו שלא יעזור לה בבית גידול אחר. ירדה השמש, עוד רגע יהיה פה חושך, ונוכל להתחיל לראות לחנים, נחשים קרניים. ממש מעניין, אתה הולך, אתה רואה מלא עקבות על הרצפה, וכל אחד זה חיה אחרת שזוכרת לכאן, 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 כל אחד יש לה את הקטע שלה. פה אפשר לראות עקבות של צלם, רואים שהוא הלך לשם, לצביעת טביעת רגל,
ואני הולך. עכשיו כבר החיילים מתחילים לצאת, ברגע שמתחילה הפעילות שלהם מייצרים עוד ועוד עקבות. אם אין עקבות, אתה צריך לפגוע בו בפוקס. זאת אומרת, אם יש עקבה של מטר, עקבה של 10 מטר, עקבה של 100 מטר, ככה יותר ויותר קל לך למצוא את העקבה. הוא קצת משאיר את עצמו מעל החול. זה מין צורה של עץ כזאתי ככה. צריך להיזהר. כן. הפינוי פה מהחולות לא יהיה מהיר. לא, ייקח זמן. מדובר על נחש מאוד ארסי, יש לו קרניים על הראש. מבט מקרוב הוא פשוט נראה כמו דרקון. איך אנחנו לא נדרוך עליו בטעות? רק מי שבאולטרה סגול. וואו. עכשיו להוציא פנס? זה לעקבים. נערים באולטרה סגול. ידעת כוח על פוקימון, כן. השאלה מה כוח על בליזור באולטרה סגול. אחוי, מה זה התותח הזה? הפנס בגדול עכשיו, בואו נסביר קצת על הטקטיקה. יש לך פה את העקבה הזאת, אוקיי? אתה צריך את הצל. בסופו של דבר מה שאתה רואה זה הצל. אם אני מאיר עליה מלמעלה, אין כלום. אתם צריכים להחזיק אותו ביד בזווית כזאת. מרגיש שאני צריך לשמור על ריכוז מטורף, גם לראות עקבות וגם לא לדרוך על חיה שיכולה להרוג אותי. אז אני אמור שיהיה לי בסה ממש. כמה הוא בצבע של החול? בצבע של החול. בדיוק בצבע. בדיוק בצבע. בלילה כבר נהיה פה ממש נעים. קודם היה פה חום אימים. יש מלא עקבות סטריות של כל מיני חיות. רואים פה עקבות של גרביל. הוא הגיע לפה, חפר קצת. הנה גרביל. באמצע הפנס שלי. רואים אותו? יש לי עכבר ליד הרגל. זה החן אוכל. זה החן אוכל. אז היום אתה יותר נהנה מה... היום אני יותר בשביל החיפוש, פחות בשביל הצילום. כאילו, הצילום כבר די צילמתי את כל מיני הזוחלים בישראל, כמעט בכל המופעים שלהם. ניצחתי את המשחק, כאילו. כל הפוקימונים אצלי. אז כן, אז זה פחות בעניין של הצילום. היום הבאת אותם שאנחנו נצלם. בדיוק. אתם על תקן הצלמים, אני על תקן לחפש. מה מצאת? וואי, איך נתקלת בו, כאילו. את הגודל. מצאנו, אשכרה. אם הוא חודר לך את האור ככה? כן, בטח. כמה הוא ארסי? הוא לא קטלני. תריח ריח של נבלה מהיד שלך, שאתה תירקב בעודך בחיים, כאילו. היא ממש נרכבת, כאילו? היא נרכבת, זה ממש נמק. ובסוף מטפלים בזה בגירות, כאילו, זה משהו פלסטי. אבל זה מקומי. זה הקטנצ'יק הזה. קטנצ'יק הזה. נחש ארסי. תראו את המרחק שלי ממנו. אפס עניין בי. הוא מריח אותי, הוא יודע שאני נמצא פה. בלי הנחשים היינו מוצפים היום בעכברים, חולדות ובעלי חיים שהם הרבה יותר מסוכנים לבני אדם, מעבירים מחלות. אני עדיין חושב על כמה קטן מרכיב לך את היד. בעצם מה שקורה עכשיו הוא הולך להתחפר בחול. ככה הם מתכוננים למערב. הוא התחיל מהקצה האחורי של הגוף. תראו, עושים כזה ככה עם הראש בסוף הראש הוא עושה טק טק. זהו. ואז ככה הוא נשאר? ככה הוא נשאר, זה מערב. העיניים שלו עדיין בחוץ. גיא, יש בך איזשהו רצון שנחש ארסי יקיש אותך? לא. אפילו לא קטן, בתוך הנשמה? לדעת איך לא זה רוצה מרגיש. להרגיש איך זה אני מרגיש. ראיתי איך אנשים אחרים מרגישים אחרי הקשה ואני לא רוצה לחוות את אתה זה. חוקר את זה כל החיים, אז... אתה יכול לחקור פצצת אטום כל החיים שלך, אתה לא רוצה להתפוצץ עם אחת. אולי הם רוצים קצת. לא, לא חושב. For science. מה הוא אוכל הנחש הקטן הזה? מה הוא אוכל? הוא אוכל את השימוניות האלה שראינו, את הקטנטנות. אולי גם חרקים כאלה. הם הקורבן פה של הכל. רוצים הכל חוץ מהחן. הכל חוץ מהחן. אבל זה מגניב. כי אם היינו מוצאים החן, היינו הולכים הביתה, לא רואים כלום. עכשיו אנחנו... עוד... הנה עקבה של החן מעכשיו. הופה. אנחנו on it. אוקיי. איפה? רואים פה החן. אוקיי. רואים את העקבה, זה ממש טריה. ולאיזה כיוון הוא הלך? יש אדרנלין. זאת אומרת, שאתה רואה נחש ארסי, זה בכל זאת, גם אחרי כל המפגשים האלה, בכל זאת יש איזשהו אדרנלין שבחיפוש החיה. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על העקבה, אתם רואים פה, זה הראש, והוא מסתכל לכאן. עכשיו, בואו נראה לנו הלך. פעם לבני אדם היה את הדבר הזה כשהם היו צדים. רואים שהוא הלך כאן. הם היו רואים את העקבות, פשוט הולכים אחרי החיה וכבר נבנה אצלם האדרנלין. היום, את החץ מקשת או את הכידון, החליפה לי פשוט המצלמה. רק יש את הנה. זה ממש בקרוב. אז אני פשוט הולך עם המצלמה, אני סוג של צייד שפשוט לא צד בסוף את הבעל חיים. אני שוטינג, אבל שוטינג פיקצ'רס. הנה הוא. יו, לא מאמין. אוהד, מצאנו. זה עם הקרניים גם. זה עם הקרניים. זה עם הקרניים. אני יכול לצלם אותו? הוא לא יתקוף אותי? לא בצלם אותך. יואו! פשוט נחש עם קרניים. ממש מרקון. ממש. זה גודל רגיל שלו? אני מתקרב אליו, מה הסיכוי שהוא תופס אותי? וואו, זה יפה, וואי, הוא כמו סרטן. אם הוא תוקף אותי, תגידו לי, אני אראה פחורה. מלא, אתה משוגע. ממש. יש לו הרבה מחר. תנסו לעשות את זה לאט, כי אתם מפחידים אותו. אתה ממש מתקרב, אוהד. אנחנו לא מפריעים לנחשים פה עכשיו שאנחנו באים להסתכל. אנחנו נשתדל כמה שפחות להפריע להם. המטרה היא באמת לראות אותם בצורה הטבעית שלהם, בלי להפריע להם. הם מספיק מעניינים גם בלי שמציקים להם. גם הפנסים, אורות, לא...
פחות. זה גם הפרעה רגעית מאוד, אנחנו הולכים עם הפנס וממשיכים הלאה, זה לא שנשאר על הבעל חיים יותר מדי זמן. זה יכול לתת הקשה שממש מסוכנת לנו. זה יכול להרוג אותך. זה יכול להרוג אותי. זה מוות? עכשיו אם... אתה שוכב פה זה מוות. זה לא מוות מוחלט. לא מוות מוחלט. לא, untreated זה מוות. אתה פה עם המומחה, אתה מרגיש בנוח. איזה טירוף מה הולך פה. יואו! תראה, הוא עושה שהנחש יקרא את העמוד של הנחש בספר. תמונה מגניבה. קיצור, שאלתם קודם אם עושים רעש. חלק מהנחשים, צפה למשל, כשמתקרבים אליו ומנסה להזהיר, הוא נושף. חזק כזה. עכשיו, אצלם התפתח משהו מיוחד בנחשים שחיים במדבר, שהלחות מאוד חשובה להם, ופשוט להוציא אוויר, זה לא משהו יעיל. אני רוצה לנחש מה הם עושים. הקסקסים שלהם מתנגשים אחד בשני ואז עושה כזה. נכון. אז צפה, הרעש של צפה נקרא נשיפה, הרעש שלהם נקרא שיפה. זה לא חזק, כן? זה סתם הוא עושה כזה בעדינות. יש מצב שבקרניים שלו יש הרס? למה הקרניים בעצם? יש כמה תיאוריות, אף אחד לא באמת יודע. אם אנחנו נסתכל פה, זה צמחים חד-שנתיים, הם מפילים את הזרעים שלנו לתוך החול, ואז גרבילים וכל מיני כאלה באים לחפש את הזרעים האלה, כדי לאכול אותם. בעצם כשהחל מתחפר, ורק הקרניים שלו נשארות בחוץ, זה מאוד דומה לגבעולים השבורים הקטנים האלה. דברים שקשה מאוד להוכיח. איך אנחנו נימנע מהקשות? אז קודם כל, כמו שנמנעים מהקשות בכל מקום בארץ, זה פשוט להסתכל איפה הולכים, איפה דוחפים את הידיים. הנחש לא מחפש אותנו בשום צורה, אין בישראל שום נחש שינסה ליזום מגע עם בן אדם, אם הבן אדם נמצא במרחק של מטר ומעלה ממנו. דורך עליו בטעות. אם הוא דורך עליו בטעות, אז גם אם תדרוך על חתול רחוב או על כלב, הוא כנראה ינשך אותך. נכון, לא, סתם. אבל זה לא יזריק לך הרס. זה נכון, אבל זה לא אשמת הנחש, כאילו שיש לו איזושהי יכולת להגן על עצמו. ואין בזה סכנה? כאילו אנשים בלי מיומנות ועם הרבה סקרנות יבואו ו... הסכנה העיקרית שיהיה לנו בטיול הזה, זה לפי דעתי הדרך חזרה הביתה, על הכביש. בסופו של דבר, פחות מבן אדם בשנה מת מהקשת נחש בישראל. כן, רק אל תחליפו הקשה, כן? בוא נניח לחתולצ'יק הזה בלנפשו. כן. הוא פה עכשיו עורב לחתול אחר. מה התחושות? אתה מתרגש? אני בטירוף פה. אחרי שקפצתי ממנו, אני קולי. I'm gonna die! צריך לשמור על מרחק ביטחון. זה פחד של שפיות. כן. פחד שפוי. אז הייתי לוחד נחשים כמה שנים, וקיבלתי המון טלפונים שראיתי נחש כזה וראיתי נחש כזה, ומה זה הדבר הזה, ומה זה יכול להיות. ופתחתי שני אתרים שהם, כל מה שהם עושים זה בעצם מאפשרים לאנשים לשלוח תמונות, לקבל זיהוי. אז בעצם כל יום אני מקבל תמונות, חצי מהם, אם לא יותר, נחשים מרוטשים. מאכלו להם כבר את הראש, כאילו. כן, או נכנסו להם לחצר, הביתה, או שפשוט אפילו פגשו בטבע והם פשוט הרגו אותם. וברוב המקרים, בסופו של דבר, מתוך 42 מיני נחשים בישראל, 9 ארסים. ובאזור המרכז, 1 ארסי. כאילו יש המון מינים, רק הצפה ארסי, כולם חוטפים, בסופו של דבר הורגים גם לטאות, יש 3 מיני לטאות בלי רגליים בישראל, שגם הם תמיד נחשדות כנחש, וזה פשוט עצוב, כאילו זה עצוב לראות את זה, כי הטבע פה בישראל גם ככה מאוים ממיליון ואחת סיבות, ואין שום סיבה שעד שאנחנו זוכים לראות קצת טבע ליד הבית, שנהרוג אותו, כאילו אין שום סיבה. מה היית ממליץ למישהו שרואה נחש? רוב הקשות קורות כשבן אדם מנסה בעצם להתאבד עם נחש. מנסה להרוג אותו, מנסה לתפוס אותו, מנסה לעשות כל מיני דברים, אז קורות הקשות. זאת אומרת, כמו שאתה רואה עמוד חשמל שיוצא ממנו ניצוצות, אתה לא אומר, אולי אני אעלה למעלה ויתקן אותו, לא, אתה קורא לחברת חשמל שעשו את העבודה שלהם. אותו דבר יש לוחד נחשים שהוא בן אדם מקצועי שיודע לטפל בסיטואציה הזאת. אני מניח שהרוב פעמים זה פשוט מפאניקה, שהוא נכנס לבית או לחדר של הילד וכאילו צריך לעשות משהו עכשיו. אני מבין לחלוטין את הפאניקה. זה מה שתמיד חשבתי, כשהיינו ילדים, אני זוכר היה נחש, אז אבא שהיה בא עם מספריים וגוזר את הנחש. הפאניקה ברורה לחלוטין, בטח אם זה נחש שאתה לא מזהה, לא מכיר, לא מבין מה קורה פה. אבל היא פשוט לא מוצדקת. היא לא מוצדקת ברוב המוחלט של המקרים. בכל מקרה, אם ראית נחש, הסיכוי להקשה נעלם. זאת אומרת, שמור על קשר עין איתו, לא יקרה שום דבר. הוא לא יבוא אליך וינסה להקיש אותך. שמור על קשר עין, תרים טלפון ללוחד, לפעמים העירייה מספקת לוחד או הרשות המקומית. קשרו, זה יכול להיות אפילו בחינם. נמצא את הנחש, ייקח אותו, ישחרר אותו בטבע, כולם שמחים ומרוצים. אתה לא סיכנת את החיים שלך, לא הרגת סתם בעל חיים שלא עשה שום דבר. מעולה. best outcome. יש עוד שאלות? יש מיליון. מלא שאלות. היה כאילו סדר כזה לשאלות, אבל כזה הלכנו אז כזה קשה לבחור שאלה. טוב, בואו נקפל פה ונצא לחפש חיות. אתה רוצה לבעוט בפינג'ן שלנו? כן, בטח. אפשר? בן אדם האחרון שבאת לנו בפינג'ן שבר אותו. איך אפשר לשבור את זה? עליזה שברה אותו. מספיק עם הדיבורים האלה, בואו נחפש נחשים קצת. אוי לא! כל הקפה הפניי. סורי. איך זה הרגיש? תגיד לצופים. זה היה מדהים, זה היה חלום ילדות. המטרה שלנו היום זה למצוא אחן חרטומים. יכול להיות שהיה פה אחן.
יש בגדול לבני אדם נטייה ללכת לדרמטי. זאת אומרת, פיגועים, מלחמות, כל מיני כאלה דברים. בסופו של דבר, רוב האנשים מתים מדברים אחרים לחלוטין, כאילו. מתים בכביש, מתים ממיליון ואחד דברים אחרים. הרבה יותר אנשים, בוא נגיד, מחליקים באמבטיה ושוברים את המפרקת מאשר נותנים הקשה מלחש, אבל אף אחד לא חושב על זה כשהוא נכנס לאמבטיה. אני חושב.